סיור באבן יהודה, המושבה הקטנטנה, חמודה, מקסימה, יש בה שפע של היסטוריה, כמו גן איתמר, איתמר בן אבי, לא של אליעזר בן יהודה, מצוצה קלה. הכל התחיל מעינת חניה, ואחר מכן עובר לנקודת בני בנימין המפורסמת, תרומות אחרים יפים וטובים. כמובן, בין הפרויקטים זה הרצליה ואבן יהודה. ולמטה את גוטלה, את הקניון המייסדים, הישן יותר. המרכז של קרס. הוא קטן ויש לו הכל. הזיכרון של בני אבן יהודה. מצב מקומית שהוא גם מבנה היסטורי ישן, מבנה של הנוטר, הבנק לאומי, שגם הוא יסגר בית הכנסת ההיסטורי, שעדיין פעיל פועל. אחד המבנים ההיסטוריים של אפשר לערך כל רחוב המייסדים עד קצר וספר סיפורה של אבן יהודה בשלב את תלמון ואת גוש תלמון שמונה וגולים, תנובות, בורגטה היסטוריה בנתניה כמובן ועוד